הממשלה בנימין נתניהו ואני הנחינו את צה"ל להמשיך ולצוד את הנהגת משטר הטרור והדיכוי באיראן ולגדוע שוב ושוב את ראש התמנון ולא לתת לו לצמוח. נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ דיבר על קצב התחלופה הגבוה של מנהיגות איראן. כאשר יפציע הבוקר בשעון וושינגטון, נעדכן אותו שקצב התחלופה הגבוה נמשך ואף מתגבר בעקבות סיכול שניים מהבכירים ביותר שנותרו. עודכנתי כעת על ידי הרמטכ"ל שמזכיר המועצה לביטחון לאומי לריג'אנית וראש הבסיג' וגוף הדיכוי המרכזי של איראן שממונה על הטבח במפגינים חוסלו הלילה והצטרפו לראש תוכנית ההשמדה חמינאי וכל מסוכלי ציר הרשע במעמקי הגיהנום. צה"ל ממשיך לפעול באיראן בעוצמה רבה מול מטרות משטר ובדיכוי יכולת שיגור הטילים ובהרס תשתיות אסטרטגיות מרכזיות בכל התחומים ומחזיר את איראן עשרות שנים אחורה. תוכנית ההשמדה מושמדת ומנהיגיה ויכולותיה מסוכלים. הרמטכ"ל, אני רוצה באמצעותך לשבח את טייסי חיל האוויר וצוותי הקרקע, את כל אגפי המודיעין ואנשי המודיעין ושפועלים בגבורה, בנחישות, במיומנות אדירה יחד עם שותפינו האמריקאים בביצוע מתקפה שתירשם בספר דברי ימי ההיסטוריה של המלחמות והמתקפות האוויריות המודרניות כנקודת שיא חסרת תקדים. כל הכבוד לצה"ל ותמשיכו כך. בהצלחה.